4-5 קילומטר מקיבוץ דורות, היה כפר בשם ברר. בכפר הזה היו ערבים שהיו מאורגנים כבר גם, וידענו שיעשו לנו צרות לכל היישובים. חוץ מברר, היו פה עוד כפרים ערבים באזור. כן, ודאי. הוג' היה. על ידינו היה הוג', אבל הוא היה, אנחנו היינו ביחסים נהדרים איתם. להפך, אנחנו מאוד רצינו שאפילו שהם יישארו, הם ברחו גם כן, כי הם פחדו, אבל אנחנו מאוד היינו בידידות איתם. ספר לי על קרב. אנחנו מקבלים מ"כ שהיה אחראי עלינו. אנחנו חופרים שוחות, תופסים גבעות, ואומרים לנו שהכיוון, שמים לנו כיוון מסוים, שלשם, לפי סימן מסוים, אנחנו פותחים באש. זה לא רק אנחנו, היו עוד מיני כוחות מסביב. וככה היו כבר שם גם נשק יותר רציני, שלא אנחנו השתמשנו בכוחות אחרים. ובצורה כזו כבשנו את הכפר תוך, אני יודע, תוך 2-3. נכנסתם לכפר אחר כך? אנחנו לא כל כך נכנסנו לכפר. זה כבר היו כוחות אחרים שהם שם עשו את הניקיון של השטח. ואנחנו אחר כך חזרנו בחזרה שוב לקיבוץ. והתושבים? תושבי ברר? תושבי ברר, אלה שנלחמו, אז נלחמו, ואלה שלא נלחמו בינתיים, ואז אחרי זה, התחיל כאן גירוש מכל הסביבה. כלומר, כל הכפרים, כשהתחילו כבר לברוח. ובצורה כזו, הכוחות רדפו אחריהם, ובצורה כזו כל האזור, במשך זמן מסוים, נסע נקי מכל היישובים. כי פחדו שלא יחזרו בחזרה. מתי הרסו את הכפר? זה התחיל כבר במשהו ככה, אני חושב שזה כבר אפריל, כלומר עוד לפני קום המדינה, סוף מרץ, אפריל. איך אתם מסבירים שהאוכלוסייה הערבית עזבה? שוב לחקור את הצבא, אני חושבת, עשה את זה, אני חושבת. היה פחד, הפחידו אותם. כאן אתה צריך כבר לחקור את המנטליות הערבית. זה כבר, אתה נכנס כבר לדבר שהוא בצורה מנטלית, כן? באותה תקופה יש מאות אלפים של פליטים שמסתובבים בארץ. נתקלתם? לא. ראיתם? לא נתקלתי. אני פשוט ממקום למקום. שמולית, אתה נתקלת? איך? נתקלתי בגמלים, הייתה לנו קרב עם גמלים. כשהייתי בנירם, אז היו רואים, אז באמת אני את היום, באמת כואב לי הלב שהשתתפנו בזה. אבל היית צריך להשתתף, היו כאן רועים ולא רצו, כי באותו רגע שיש רועים, אז יש חיים. ואז הייתה פקודה לחסל את הגמלים. אמרתי שהיה כאן קרב, עד היום כשאני נזכר בזה, זה ממש... זה קרב עם הגמלים? כן, ירו בהם, לא קרב, אנחנו ירינו להרוג את הגמלים. באותו רגע שאתה הורג את הגמלים, זה בטוח שלא יבואו הערבים כאן, אתה מבין? הגמל הוא המוביל, הוא הראשון. אחר כך בא הרועה, ואחר כך באה האוכלוסייה. כשאתה מחסל את זה, אז השטח הוא פנוי. אז באמת היה כאן סלח, אני חושב שאנחנו הרגנו, זה לא מופיע באף מקום. אני יודע מי שיספר לך את זה. עשרות. אחר כך בדרכים שעברנו, הריח... זה היה למעשה הקרב הראשון, זאת אומרת, אחרי ברר, זה היה הקרב השני שירינו.